podcasting system would call on the show. Please enter your password. Hello, from Amram Glories of Nitra. To record, choose the topic of this you have chosen to record into Nitra Reba Beit Shemesh. At the tone, please record a title for this year, and at the end, press 5. At the end of this year, you can press 99 to correct the title. Lucas Nechanek, Zos Chanek, Tushim Pagim. You are being transferred to standby till the start of this year. When you're ready to start this year, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. אשר אלפון, זוס חניקה, זכיח זנצר לישייס, שניסים לחניק לך, משנה זה שמיכת. אני מלכאים סס מיסס לוקס נחניק, הוא... זה כאן שיש מגמל לנהיר. אבינוי מדלי לייני ולייני, מה עשה ידייני, כהן. כהן ולייני, מה עשה ידייני, כהן יוי שאי, וזי סרל יוין, חל שעדה ישראל, נוי מולדני מחסים, סלסל יאייב דרבוי, כסיד רמבחתי כשמי עבר אבא זהו סגסך לוח, סך סגנוף אבטח סצילים שחי ורמיתוי, תרתנים ללסיזרח לסירום, ברד לילים חי סיפיהם, נרבו אבדיה וקדוי שזם, יפעם ציטרי פוגם, נלך אלך לגוש, אק בנך סבתי שמי שמתגרת לדני מחסי, אל יאין סמטו, בואי נכו, וסיד אלכו, ונגל יקר בלך מולכו, וסבת לך שמח מותרכו, על גביים שלא מתגבר שם גרד שלו, וסנית עצמי ומסגיר סנן, יחוד שקופתה יצר בי, יקוד השמי, קיין ונאים לחסור צבח, ולכם מטבר רבי שיזכם מטבר רבי שיוסי, וזו יסני בטח, אם זו יסחר נקפל זכר, על הסכן המם תגזן. רם נצא יער בינגין, נזמי, יסמי השיר, מוגוי, סיחי שיוסי לחנו אלה שבייך תיקן, ויסטו לסי שמצאת, נזבח לסוך מנדח, מסוח מנבייך, אור זה גם שיר, מנדח נקסה, מנדח רואי, סוף נפשי, ביוגן כוח כאילו חי, המוחים וכיש מפנם, זה לא ידעק דלו יצס, אז כאילו חי, כבר, כל דבר, לא תקי, מצל דיגות, שבי, אנו גם שם, נשגעת את דיבות נגד, סיגלה, נגזים, אמרתי, אין רע לא מסעתי כמעט, שבאתי כאי, זה בזריב על גשים, נשעתי כאי, סלם, זו יש בי שקוק, כאן, נגזר, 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 ועבוסם, שבוס רואי, שמי נמצא את בי, שמי חיזו, אוהב, ונוכי, נגזר, אולי, שתי לסיכום, נגזר, אולי, אז היה מהר, השמן וחור שכם, שתגל את נתים מכל השמנים, אם לא, זה כאן גם נושא נעשה, שם נאבי, מה יש בן גם שיר, נמח זה, זו, כל שיר הוא, וקור, וקר, וקיץ, האיש יהיו עשה, אינו, למה, שמי חליסו, נדשי, כחלו, נא, אישי, ואין קיץ, נא, ירוד חי, אדמין, וצא לצל מנחה, כשגם, גם ראשי, כמו נרו, אישי, ו... אי, מה יוי, לא מויסו... איש שקוי זמן, מה יש בעמוד כל שחר חולה, כדי שגר בך, זו פישקו חולה, זה שליש חזק, עשו אל מחניה שמואל, מהדם דיבדי נפשי. איי, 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 דרתנים, בדרך אל נקלר בית מזרחו, ספטר ים שמיים, פי מיך מדיקינדו. יכול דרך קינדר, אך כך נקלר, זה נצא סלוחה מטר לקינדו. איי, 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 דרתנים לברכונס. ממה לא מוגר את הבחינה, וסמצין תחת, אני מגע את מיילי לסעת, גיא פנוף. אייפנוף, דאח תתוק דוסי, דזוי שכן הקדוסי בני ביני ימי שמוינו ביני דשאר שעדין ימי נדין ומתוק מלו בשור שם אבל סדוף הקרת הבחינוך, אז חזוי וסיקס דוסי יחיד השלים מקים תרופי מלכסים, מקים פנוצי קיסר, דאם תגתוק דזוי שכן הקדוס יחיד השלים למה נצא יר בן גין, נעשמי, נעשיר אלים ירונייני ובאורך עיני יו אייפונו ותונצלו לדעזבו זכיר כל גם שיצרו ידיחו עמים אלוהים ידיחו עם, לא מכוון אלים כיסי שפטה ממי שאלים בו, זמנו שלו ידיחו עם אלים דיחם כאילו ארץ נמסים ולא יוחיין אלים ולא ילים חיינים יוסק לאף סייר עצו נו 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 תרתנים לא נו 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 בחויח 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 גדיל אז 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 ימין חו תרתנים לא נו ימין חו ימין חו, ימין חו, ימין חו, ימין חו, ימין חו, תעתיר, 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 צריר, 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 צריר. קבל, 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 רינס, רינס, תרתקרואים, רינס, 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 עמחו, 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 עמחו.
אמרו, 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 סגווייני, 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 תראייני, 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 אוי נוירו, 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 נו, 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 גיבה, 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 דרשי, דרשי, אוי, תרתנים לאופר, דרשי, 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 יחי איתכו, לאיך תגבו שפר, יחי איתכו, יחי איתכו, יחי איתכו, יחי איתכו, יחי איתכו, יחי איתכו, כבובס, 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 שומרם, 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 אוי, בורחיים, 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 תאיים, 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 רחמיים, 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 זתקוסו, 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 תומי, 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 גומלם, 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 חסין, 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 קודש, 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 ורוי ורוי, ורוי ורוי, ורוי ורוי ורוי, תיבו, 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 נאי, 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 עדו זכו, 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 יוחד, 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 גאי, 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 למחו, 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 פנאי, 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 זוי חי, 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 קדישו סייכו, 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 זייני, שוב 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 זייני, קבל, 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 ישמע, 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 זגוזני, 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 ידעיה, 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 תלים, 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 אוי, מזמר שיחה נגזבה את זה. הרי ממך תנקי דלי סוני, ולא ישימח תוהי, ואי לי אדוינו ילוי, שיבעתי אלך ותיר פוהי, נאדוינו ליצמת של נפשי, חיסנו יד ודם למחזית ואיזו זכר קודשי כי רגע ביפו חיים ברצייני ואבין וכולו בקירין ואני יומתי ואשאל מבעלם את הילום אדוינו ברצייני חומת אל הרי איזה סתרת ופניך וייסיני ועליך עוד הנקו ואל אדוינו סחנון מה ביצה בדומי בריתי אל שחס היית רופו היה קדמי תחוש מה אדוינו ואיני אדוינו יאיזה לי פרט משתיבוך לתעסק וזה לסיכון לדחות ובינון אלי לא ידעו מיינקו שירה מרלס לדובו ודיני מטרים אנוהים שי וסחים גם יוחד קשה מנתו איבר לראש ירד על הזוק כאן אנש ירד אפי מדי סון כתל חם כתל ארץ עם שם ציבות עיני עשר ברוך חיים עדו הם שיר אמר לסינו ברוך סעד נקל עבדי עדנו ובסעד עיני בעל הילס סידר מקוי שבוח יסר דיני ברכו עד עיני מי סינו שמיים ואורס אין דלי לאין דיין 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 ein da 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 ein na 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 ein da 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 ein da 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 ein da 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 ein na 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 ay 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 ein da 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 ein da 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 ein da da ay ein da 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 ein da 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 ein da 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 איי טיב תמבוד הסלם דייני כי במצווי שריחו אמונתי איי ירבחת חולה טויב
ירשקיני זיידים, עבדכו לטויב, ירשקיני זיידים, עבדכו לטויב, ירשקיני זיידים, עבדכו לטויב, ירשקיני זיידים, הייתי בטעם בודה, סלם דיינים, כי במצווי צריכו אמונתי, הייתי בטעם בודה, סלם דיינים. If I'm so sehu emonti, ay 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 nay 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 ay nay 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 ay nay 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 ay rabbi mitzadikim bad ay nay la yeshurim ozeilu ay dila day nay vechi na rabbi nay vlus azamri lo shiri lo shin yechuda shaiti vina gai misriyu ki yiyushot vara day nay vechi mozai beminu ay yavzduku vimish vatreista day nay malumus מדבר עדיין נשום, מה אם נעצבי איך נקום צום? כל עיני סכחנה את מה היה היום, נשום בצור אסתיה, מה יזיר מה עדיין הכל לבוס? ואני אגיד כל שסבל, כי יום מבה יאי ציו, ואי עמד. עדיין לא יאי פירץ, אז גוי מה אין מה ששומעים, מה עצה עדיין לא ידוי, למטה ונר שזיר בן דבר, אשר הכל אשר עדיין אלי עבור המבוכל לכל לוי, משום מה אם יביט עדיין ירוס כל בני אדום, ואם חושי ביטו ישגיח אל כל ישן ירוס. יוצא יחד, יבמה, מן כל זין, אין מלוך נשב רוב, חייל יבלנו של רוב כך, שקר עשי עשי עשי, וחייל לא אמר לה, תהנה אין אדוני, אלי רב למח נכסי, ויעזין ממוזם, שמלכה יוסם רוב נעשי, נחיסו לו, תהנה זין, מוגנני, כי יבוא, יזמל ואני, כבשם כל שבו תכני, יחז חודו, הנה אלי, נקרא אשר יחלני לו, נפשייני, אוי, חיקסו לשם, עזרייני, מוגנני, נפשייני, חיקסו לשם, עזרני מוגנני, כי בו יסבח לבייני, כי בשם כל שם ותוכני, כי בו יסבח לבייני, כי בשם כל שם ותוכני, נפשייני, חיקסו לשם, עזרני מוגנני, נפשייני, חיקסו לשם, עזרני מוגנני. אלוז נחני כי דוק מצד דבי כי זבוחת זה גש מיסנא לאשפוז תויבס שדיח אמנה לגיד זה חפאי נצד גם צמי שפוך פעל איזה שכינדו גם דובי כי נאיבשן אבל אתה כברנן באחת חני כי לכת סול ברנן נכין תון נוח דגן צה עבוידה פני גן צה רוח כים פנו זו סחני כי אם בינה את השוי ראשונה לדינים דמצ ורד הגרוי סמטוקה ורד אמצ נוסף אוי פנצ'י ומאהבה. מוס דחילי פנצ'י ומאירה, צ'י ומאהבה, בודוס ועד כשגוגה, זו ועד כזוכייס. יודי את הגן צבורת פנטניה, בודתניה זוגת. אופין זו שפרח את הפשעת, זה הייתה בלשי ועוד גרויס האוירס, אני אמר לך ראי די שומן שאוטס נשס. קים טוס, על הדין דמי אבש מתגרסר הברן, אז אני אמר לך ראי די שומן שאוטס נשס. קים דחוס קביוך לא תפדין פין דה ויירס, ממה לי בקים תסחר פדין. אבל תומס זה נשת עבדי מאויף עם תנא דתניה מערכת העסק לזוון זוכריס. לענייני ניקן זן אפנוך האויף מעיני לעיני בויס העניין. ולאמן שתי צ'יבה ולאות מוירה פין דהירס ואוינש. נו, תיתו צ'יבה ועבדה ואירס. אבל תומס תיתו צ'יבה ולצחקיכף אוילו מהם עשידו. עשה לכתיקה איתם מריקטב השם. עוד חרוטס עוד פפאצ' כדיום מצ'טיסים תבולים. אוסטן שגילנט ניצרתי גידנט נגטי מיצס, אוסטן פפרנט הזה של יום. איתיתן לשנות שיעה עובדה הווירס, איתית שיעה אוסטן שגילטין כמיצס, מחשוב את הכתור המצא אפילו למעשה, כאילו הגטי מיצס זה מיילי בצדק, בצדק נחשב כזוכיס. קינדרו ששודי, איתית שיעה, אוסט לוויר, נסיקים תהיים קיפר לשמר האבה, סיקס מרסים חוסייני ודברדית שזאת גם צמא האבה. אין שמחה סטויר, אינוך מרחניק, גיא תרופ, מה היא לברת העבר, ורת הגבלדיגי צ'יקה, הגבלדיגי סורס, איזה ועדה סיברת כזוכיס, אין הדין נתוק מאילו בשורשום, מקים תנציבינה,
רשוני קימפן אוכון ציבינה, צדבחין הפלצ'י ומהיר, אובייס קימפנון ציבינה, אופה איכר רויפן. מזינג דנינגס מגמח בשעטף עם מחכמו שחקה אל אליין, עוד שעד השם ונעתו יתרו קרשי וקנם, נוי רודה אפשר אלפן, אבל אונצין את המנוי רואי ומסוג אוקנה להשפו, סטוי וספעיד מפורך ברוך נזוג השמיס. עם מחכמו שחקה אל אליין, תציל תציל אולי, אם מבינו זכות תבין עיני, אם מבינו זכות תבין עיני, יש נחזור יחסית את הירה מנוי רבדורם, אם החוכמו זכות קייל לסיחסת, קייל אל יין, תציל יעמת לך לתוק פנוי צחסת ללופן, תציל תציל אולי, אם מבינו זכות תבין עיני, אם מבינו זכות תבין עיני, אם זה בית חוכם לפשניים וסשתהית, אם מבינו זכות זה בינה ולפשניים אפילו וסשתהית ניש. איבך חסדכו, איבך חסדכו, תגדיל תגדיל אולי, איבי גבירו זכות, תצמיס אויבי, תצמיס אויבי וקומי. איבך חסדכו, איבך חסדכו, אי תגדיל תגדיל אולי, איבי גבירו זכות, תצמיס אויבי, תצמיס אויבי וקומי. תרתנים לאוסמיר ושיימן, הטוב הפרוי פטוריק, אוי על שיווק נעים נוירו. ושיימן הטוב ובוי פטוריק, על שיווק נעים נוירו. ושיימן הטוב ובוי פטוריק, על שיווק נעים נוירו. ושיימן הטוב ובוי פטוריק, על שיווק נעים נוירו. אוי לישפיע טיבחו, לבריאו יסייכו, לישפיע טיבחו, לבריאו יסייכו. אוי לישפיע טיבחו, לבריאו יסייכו, לישפיע טיבחו, לבריאו יסייכו. אוי פוי סייך, יסיודיכו, אוי ימצביע לכל חיירות סוין. אוי פוי סייך, יסיודיכו, ימצביע לכל חיירות סוין. פוי סייך, יסיודיכו, ימצביע לכל חיירות סוין. פוי סייך, יסיודיכו, אם אסביר לכל חיירות זוין. לא סנק, זה שבוך הבינו באישו יסם ואיש. אמרו את זה איפה מנשן, בכי נס אישו, קליין המנשן, זה כאילו נשתיל כסילה רגמיים פן דגוי סם מנשן. אבל אמרו לדו, בינו באישו, הוא סלקים סודו מיושו, אף כי דגוי סם מנשן כל אגוד מחווה ערב, אם ביקשי חשבו אין את זה, קליין המנשן, ואיס יש כאן בחינס, ואיש כזה כאן פשטס, יצור לזה, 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 יצור מי חוכמוס חוק, אייל אל יין, אי תציל תציל אולי, אם מבינו זכות תבין עיני, אם מבינו זכות תבין עיני. מי חוכמוס חוק, אייל אל יין, תציל תציל אולי, אם מבינו זכות, חוכמוס חוק נצילוס, אם מבינו זכות תבין עיני, אם מבינו זכות תבין עיני. אי וחסדכו, אי וחסדכו, אי תגדיל תגדיל אולי, וגבירו זכו, תסמיס אויבי, תסמיס אויבי וקומי. אי וחסדכו, אי וחסדכו, תגדיל תגדיל אולי, וגבירו זכו, תסמיס אויבי, תסמיס אויבי וקומי. ושיימן הטוב תוריק, אוי הל שיווק נעם נוירו. ושיימן הטוב ובבקטוריק, על שיווק נעים נוירו. ושיימן הטוב ובבקטוריק, אוי על שיווק נעים נוירו. ושיימן הטוב ובבקטוריק, על שיווק נעים נוירו. אוי לישפיע טיבחו, לבריאו יסייכו, לישפיע טיבחו, לבריאו יסייכו. אוי לישפיע טיבחו, לבריאו יסייכו, לישפיע טיבחו, לבריאו יסייכו. אוי פוי סייך, יסיודיכו, אם מצביע לכל חיירות זוין. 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 רמסיס, אגן סיור, כנחרו. Ich do mein Ense, ich do bei einem Tfilenlegen. Also kommt es bei einem Tfilenlegen. Mein Chachmoscho, der Tfilen, der Barosch, ist mein Chachmoscho. Mein Chachmoscho, du sie bin in Liebe, du sie Tfilen, der Jad. Ich hasse, ich tag dir, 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 ich tag dir
ויגברוס חוס אויזר ישראל בגבירו, עם שם נתן תור קדוש את הרציאס. אי שאלפן, אז איך זה נצא לאישי, זה נדובי כאן תקדיש את סבנויר, תקדיש את המונויר, זה נספגלה את נגן סיור, הברן עלי קליפס, זה אונסינן דנשום אין זרה. אז איך זה נצא תם ריק טבע שם, זה איך זה נצא להשפוס טבעס. אין דיין,